שלום לשמואל סיסו, ראש עיריית קריית ים, מה שלומך? מצוין, תודה. אני מבין שאני תופס אותך בעיצומן של פגישות בירושלים. האם אתה מעדכן את הממשלה על בתולת הים מול החופים? לא, כשנמצא אותה אז נעדכן את הממשלה ונעדכן גם אותך. תגיד, על פי הדיווחים קריית ים הופכת למין קופנהגן של המזרח התיכון, ובקרוב נראה אפילו פסל של הבתולה על הטיילת. אני מדייק? אני חושב שההצבעה לקופנהגן קצת מוקדמת, מאחר ואנחנו שוכנים באמת על חופו של ים ויש לנו טיילת יפהפייה, אז זה בהחלט רעיון, חשבתי שזה רעיון מצוין שאנחנו נגשים אותו בימים הקרובים. אתה יודע, בנוגע לקריאה היפה שלך, מלבד קריית ים שהיא יפה, יש גם על הים התיכון את מיורקה או סנטוריני או תל אביב. למה היא בחרה דווקא בקריית ים? אז יש לי רעיון, כשאנחנו נמצא אותה נביא אותך לראיין אותה. Beneath the waves of the Mediterranean Sea is a world teeming with life. What you may not have realized is among that life lives a mermaid. That's according to some residents of the Israeli seaside town of Kiryat Yam near Haifa, who claim they've seen it. They told us that they've seen some figure of a girl with a tail of a fish, and she was smiling at them and then jumped and disappeared after a few seconds. But they were very sure, and those are very reasonable people. יש איזה שמועות שנראו פה בתולות ים. אני לא מבין. בתולת ים. בת ים. אתה יודע על מה זה? חצי דג, חצי בן אדם, אישה מאוד יפה, שחצי מהגוף התחתון שלה היא יחס נפירים. שלום. אתם אולי שמעתם על בתולת ים שנראתה פה באזור, במים? היו איזה שמועות שיש פה בתולות ים. לא כל כך מבין. כן, היה שם. שמעתם על זה? שמעת? כן, ראינו. ראיתם? לא. לא ראיתם. שם יש קטן. יש שם פסל. הולכים לחפש אותה, כי הרבה אנשים אמרו שהם ראו פה. אתה מחפש אותה? עולם מודרני. מי פוחד? מי יכול לבחור? מבתולות ים? תשמע, אנשים מאמינים בזה. מי מאמין? מי שלא לומד בבית ספר? דתיים? מלצ'י, גליה. תגברי что хочешь. טוב, תודה. אבל בשביל מה אתה... אנחנו רוצים לבדוק אותה, נצלם. מי הוא? אמרו, מבטיחים $1,000,000 למי שיביא הוכחות לבתולת ים. אבל תגידו, מי אתם? אנחנו עוסקים בקולנוע. בקולנוע? כן, באנו מהדרום. לומדים קולנוע. זה אתה עושה שטויות. למה? למה? בגלל שעל זה לא כדאי לדבר בכלל. אתה חושב שזה שטויות הכל? כן, זה הכל. מה שאתם עושים עכשיו בקשר לבחורה שישבה שם, כן? זה שטויות, בגלל שזה, על מה שאנחנו אומרים, זה סקסקה, זה כמו בשביל ילדים, זה רומנטיקה. היו פה ערוץ 10, 2 וזה, סתם נראה לי זה שטויות. היו שתי אנשים אמרו שהם ראו, אבל נראה לי הם היו שקורים ככה 6 בבוקר בסטה טובה. אחי, לא הייתי פה בארץ, שמעתי כמוכם את האמת, אחי. באתי לפני שבועיים ושמעתי על הבלגן וזה, ראיתי ערוץ 10, 2. באמת שזה נראה לי חרטוט, אבל רעיון טוב, איזה ראש עיר חכם יש לנו. כל הכבוד לו. נניח שהיא קיימת, איך היית מדמיין אותה? איך היית מדמיין שהיא תיראה? פנים בר רפאלי, אבל ההמשך כמו בציורים, דג יעני, בלי... אתה יודע, אין איפה. אני חצי עליון, אין איפה מה. רק בר רפאלי שלמה תמשוך אותי. אני לא נמשך לדגים, חיות ודברים כאלה. אם אני אגיד לך... אמא שלי, בתוניס. אמת.
משקרת, לא משקרת. היא אומרת לי, כן, אני ראיתי אותה. ערבים תפסו אותה ככה בים, הייתה לה חופש בחג קלוואט, שם קוראים את זה, המקום הזה, והיא ראתה אותה, לא יודע. איך היא תיארה אותה? עיניים ירוקות, היא אומרת לי, יפה, עיניים יפות ככה, והזנב דג והיא צועקת, כמו סירנה כזאת. עכשיו, אני שבוע שעבר דווקא, הייתי בדימונה, ואני אומר לה, אמא, זה לא יכול להיות, היא אומרת לי, פרנו, אני ראיתי אותה. אתה מאמין לה? זהו, אני לא יודע. אמא שלי לא משקרת, ואני, דבר שלא ראיתי, אני לא מאמין. זה הטבע של יהודי. לאנשים אומרים לי, מה, לא נאמין? אז למי נאמין? איך אתה מתאר אותה, אם היא קיימת? רואים חסר סרטים או זה בתולת ים? עם זנב, או שזה גם המצאה, אני לא יודע. כמו בסרט הזה, ספלאש, נכון? הנה, עם תום הנקס והשנייה, הבלונדינית. כן. מה כן, מה שמה? דריל הנה. דריל הנה, אתה רואה? תראה, אחי, לא סתם. בוא נגיד אין גבר שהתנגד לדריל הנה בתור בתולת ים. לגמרי. זאת אומרת, רק אם תוריד לה את הקרפיון. עזוב את הקטע הזה, תוריד לה את הקרפיון, כי בכל זאת צריכים ילדים להביא לעולם, נכון? מתי יהיה, אלוהים יודע. ואלוהים אתה מאמין? יש דבר, באלוהים הולך, אסור. אסור, אסור, אסור. אדוני, האלוהים הוא קיים. האלוהים הוא קיים. תבח שמו. משהו מדברים, אמא שלי, אבא שלו, אומרים, בעולם הזה לא קיים דבר שלא קיים. מה שאתה חושב בעולם הזה, יש. זה מעניין. אני מאמין ב1,000% זה דבר קיים. תראה, אמא שלי לא משקרת עליי. אז מי שראה פה בתולת ים היא קיימת. היא קיימת. אם הוא אמרו שראו אותה, בטח קיימת. איזה שאלה זה? אתה מאמין באלוהים? אני מאמין גדול באלוהים. כן? מאוד. זה לא יכול להיות גם אחד מה... תשמע, מה זה יכול להיות? אמרתי לך, אם הייתי רואה שכתוב בתורה, לא הייתי לבקר, הייתי אומר כן, יכול... כתוב בתורה. 100% שיש פה. כתוב בתורה. איפה רשום? אם בן אדם יבוא ויגיד לך שהוא ראה את אלוהים, עזוב, מה תגיד על זה? תסיר את הדבר הזה מהראש שלך בכלל, אין דבר כזה. מה, חוץ אלוהים? ממשה רבנו, כן. משה רבנו שדיבר עם אלוקים, כן. הוא ועוד כמה שלא זכור לי, יש אנשים שרוצים לדעת הרבה דברים והם לא יכולים לדעת, אז מה תגיד על זה? אז אולי גם בת ים קיימת. יכול להיות. אמרתי לך, כתוב בתורה, אני מאמין. מי מאמין? זה סיפור נעים בשביל לב. רק זה רומנטיקה וזהו, לא כדאי לדבר סתם, זה כמו אהבה, זה מצב הלב, מצב הנשב. דושה, נפש, זה מצב כן. הנפש, הבנת? כן, כן. זה נפש. זה לא משהו ממשי. זה לא בפה, זה נפש, בלב. מישהו מאמין, לא מאמין, זה צריך להרגיש את זה. להרגיש, זה הרגשה. רומנטיקה זה הרגשה. אתה למדת בבית ספר? כן. נו. אתה מאמין בזה? שיש בים מישהו, בחורה שם, כן? רק דגים יש. אבל בחורה זה לא דג. בים. זה רק בשכל. זה סיפור רומנטיקה. רק זה. כדי בן אדם חי ומרגיש טוב. בגלל שהוא חושב על שהעולם טוב ויפה. לא רק אוכל וזה, וכסף. במקום זה יש רומנטיקה. בחורה זה הרומנטיקה. בלי רומנטיקה אי אפשר לחיות. מה אתם עושים? אתם ילדים? אנחנו לא ילדים כבר. אני לא מאמין, אתם כבר אנשים גדולים, אבל אתה מטייל בכל החוף ים ושואל מה אתה חושב? מה?
זה שטויות. אתם רוצים להרוויח כסף בזה? לא, נו, מה? באנו זה לבדוק. שטויות. תקרא ספרים יותר טוב. פיגוע מן הים נמנע הבוקר כשחבית נפץ שנשלחה כנראה מרצועת עזה הותרה על ידי דייגים באזור אשקלון ונוטרלה על החוף. לפני דקות אחדות ממש מטען שני שאותר באזור חוף אשדוד פוצץ. וככה, מה אכפת לי להאמין? מה, זה עולה לי כסף? למה שישקרו לי? מה העניין? זה לא דמיוני כל כך הדבר הזה. זה מציאותי. הרי דג, איך הוא חי מתחת למים? בלי חמצן, בלי כלום, זה גם פלא. אז הבחורה יש לה, אתה מבין? היא נכנסת לתוך הים. זה דג, רק כשהוא בחוץ, הוא מקבל אוויר. נכון? כן. ואז בתוך הוא דג. סתם, היגיון, לא יודע.